בלומנטל, אתה עם מחזיק תיק הבריאות בעירייה. כן, בוקר טוב, עטילה שוב. אז אנחנו נמצאים פה עם עורך דין משה מורגנשטיין, בוקר טוב. בוקר טוב. מחזיק תיק הבריאות בעיריית בני ברק. בהחלט. טוב, אתה מחייך. תיק מאתגר, אין ספק. אוקיי. בשנה האחרונה, כן, אין ספק. טוב, איך אפשר לחייך? בני ברק מתנדנדת, עיר כתומה, כנראה אדומה עוד רגע. ככה זה נראה, כן. קודם כל אני מחייך, אתה יודע, זו המציאות, מה אני אפקח את החיים בחיוך או לא, אבל ברצינות, אנחנו על הגבול, על הקסקס בין אדום לבין כתום. לפני יומיים שלושה היינו כתום, אתמול היינו אדומים. אני כן מקווה שיש איזה נתון חשוב שנושא אחוז הנדבקים ביחס לנבדקים, זאת אומרת, תוצאות החיוביות. ובנושא הזה, ביום שלישי היה לנו הרבה מאוד, אחוז מאוד גבוה, 15% יצאו חיוביים. מה שכן, אנחנו קיבלנו אתמול אישור ממשרד הבריאות לעשות הרבה מאוד בדיקות, וזה לא פיקציה, זה אמיתי. המשרד הבריאות רוצה לדעת כמה חולים יש, באמת יש בעיר. עד עכשיו בני ברק הייתה עיר שרק החולים הסימפטומטיים, רק מי שלא הרגיש טוב הלך להיבדק, ולכן באמת הכמות הייתה מאוד מאוד גבוהה, לעומת ערים אחרות שבהם הלכו גם אסימפטומטיים להיבדק. קיבלנו אישור ממשרד הבריאות אתמול לעשות בדיקות, אלפי בדיקות. יש היום בדיקה ל-3,000 תלמידות סמינר באחד מהסמינרים בעיר, מגיע לשם ניידת ועושה את הבדיקות. אני מאוד מקווה שהדברים האלה יראו את המצב האמיתי של בני ברק מבחינת האחוזים, שאנחנו מצב לא טוב, אני לא אומר, אבל לא עד כדי כך. אוקיי, אם היה לנו ספק עד עכשיו, עוד בדיקות, אומר כנראה עוד חולים. ומצד שני, לא. אם מי שהבדיקות עשו עד היום, זה היה בעיקר אנשים שהרגישו לא טוב, ועכשיו עשו בדיקה רנדומלית להרבה מאוד אנשים אחרים שגם מרגישים טוב, כמו שאמרנו, סמינר, עשינו ביום ראשון 700 בדיקות לעובדות ההוראה, מורות וגננות שבאו להיבדק אצלנו, מיוזמתנו, כי לא רצינו שחלילה מורה או גננת תגיע חולה לגן ותגלה את המחלה כעבור יומיים שלושה, וכל הגן יהיה בבידוד או בסיכון. מתוך 700 מורות וגננות, אחת חולה. בלבד. זאת אומרת, המצוקה היא לא כל כך גדולה. אנחנו 15% חולים בעיר. אני חושב שאנחנו איפה שעומדים, כן בממוצע ארצי ברף הגבוה שלו. אני מאמין שאנחנו בסביבות 7-7.5% חולים בעיר, שזה עדיין גבוה מאוד, אבל זה לא עיר אדומה. ככה הערכות שלנו. אוקיי, אולי השאלה החשובה, יש הבדל מהותי בין להיות עיר כתומה לבין להיות עיר אדומה? אם אתם תהיו עיר אדומה, מערכת החינוך אמורה להיסגר. מה החששות באמת בבני ברק אם אין מערכת חינוך? נורא. קודם כל, אני אומר מראש, אנחנו נציית לכללים. אנחנו לא הולכים לשחק, אנחנו הולכים נגד משרד הבריאות. אבל לא יהיה פה תמונות כמו שראינו במקומות אחרים שהיה הוראה לסגור ופתחו. לא, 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 אנחנו לא שם. חלטינו, אנחנו לא הולכים איתם ראש בראש, הולכים איתם יד ביד. המשמעות היא אבל נוראה בשניים, גם בילדים, מדובר פה ילדים שחדרו מחודשיים חופש, ילדים וילדות, אחרי שבמעשה מפורים לא למדו בצורה נורמלית, כי בני ברק הייתה כל הזמן ברף הגבוה, והחינוך שלהם, התקדמות הלימודית שלהם מאוד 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 משמעותית. אנחנו מדברים פה שבוע חגי ישראל, ילדות התחילו ללמוד ביום שלישי, יגיעו לך לראש השנה, ילדה בכיתה א' או בגן, שהיא לא יודעת מה זה, תפוח בדבש כמעט. זה הקצנה, אבל זה לא רחוק מזה. הדבר השני, משמעות כלכלית. אם יש לך ילדה או ילד בגן בגיל 4 או 5, אתה צריך לדאוג להם לבייביסיטר. וזה אומר שמי שצריך לשמור עליהם, האבא או אמא. אנחנו גם ככה עיר עם מצב סוציו-אקונומי מאוד מאוד נמוך, גם ככה חטפנו מכה מאוד מאוד קשה בקטע הכלכלי לפני כן. העיר הזאת מבוססת הרבה מאוד על כלכלת החגים, על רכישות לקראת החגים. פסח היה לנו סגר טוטלי, יותר מכל מקום אחר. אנשים לא יצאו מהבתים, ואנשים, חנויות נסגרו. אנשים באמת קיבלו מכה כלכלית קשה. עוד מכה כזאת לקראת חגי תשרי, אני אומר, זה מכת מוות כמעט, לא בצחוק. אוקיי, עכשיו אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים בראש הרשימה ערים חרדיות, בתור תושב בני ברק. מה אתה מזהה שונה בערים החרדיות, בהתנהלות, בשגרת היום, שגורמת לערים החרדיות להיות בראש הרשימה? אז גם בזה שתי התשובות בדבר. התשובה הראשונה, כולנו רואים שיש 3,000 ומשהו חולים מאתמול, ואומרים, וואו, אתה יודע כמה מתוך 3,000 ומשהו האלה הם ערים חרדיות וערביות? רק 600. זאת אומרת, אני חושב שהמצוקה היום מתחילה בערים הכתומות. צריכים לשים עין על חיפה, על פתח תקווה, על אשדוד, על ערים כאלה, שתחילו לעלות משמעותית. אנחנו אולי לא אומר אחרי השיא, אבל אנחנו מקום אחר מאשר אחרים, זה דבר ראשון. דבר שני, אני לא חושב זה קשור להתנהלות חרדית, אלא קשור לאורח חיים חרדי. יש פה צפיפות עצומה. העיר הצפופה בישראל היא בני ברק, כי עיקרון המגזר החרדי חי בעוני ועם הרבה ילדים. ולכן התחלואה היא מאוד פשוטה בגלל הסיבות האלה. מגיע לך חולה, ילד, אבא, אמא, לבית, מדביק איתו את אחיו ואחיותיו, וזה לא מדובר פה על זוג עם שני ילדים, מדובר פה בהרבה מקרים על זוג עם 8, 10, ואפילו 15 ילדים. משקי בית, זה ברור לחלוטין, בן אדם שמגיע למשפחה עם הרבה ילדים ידביק יותר מ... וגם חי בצפיפות, בדירה קטנה. אבל ראינו גם פה, לפחות בהתחלה, אירועים גדולים, עם הרבה אנשים, חתונות. ראינו ישיבות שלא נשמעו לכללים. אני לא בורח מאחריות לחלוטין. אני לא מנסה לעשות הכל ורוד אצלנו. יש בהחלט קבוצות שלא שמרו אז, ולא שומרות היום. בהתחלה זה היה סיבות אחרות גם כן, חוסר הפנמה של הכללים, בעיה... זה עברנו בחודשים הראשונים. אנחנו לא שם, אנחנו מקום אחר היום. לצערי עדיין יש קבוצות,
אנרכיסטיות, שאנחנו זועמים עליהם, שלא שומרים על הכללים, ומבחינתנו הם עושים מעשים חמורים ברמה של רציחה. אני אומר את זה על דעת רבנים, ואנחנו כעירייה עושים הכל כדי להוקיע אותם, לרבות כנסות, לרבות אכיפה, לרבות פיקוח, גם הסברה. יש לנו מקל וגזר, אבל חד משמעית, אין שום גיבוי ושום הסכמה, לא בקריצה ולא בצורה אחרת לדברים. אנחנו שולחים פקחים לחתונות וסוגרים חתונות. סגרנו בתי כנסת, שני בתי כנסת המרכזיים בבני ברק, איסקוביץ' ובית כנסת הגדול, סגורים. אנחנו לא מוכנים לוותר, אין ביטורים בנושא הזה אצלנו. סגורים ומרותחים. אוקיי, כשמדברים על רבנים, אתה אמרת שזה ממש כמו רצח. אי אפשר שלא להתייחס לדברים אתמול של הרב קניאבסקי וכל מה שקרה, הסערה סביב פרויקטור הקורונה, רוני גמזו. איפה אתה נמצא בתוך השיח הזה? אוקיי, אז אני רוצה שנייה לחדד את הדברים שאמר הרב קניאבסקי. שוב, אני לא דובר בית הרב, אבל הרב קניאבסקי, כשאנחנו דיברנו עם משרד הבריאות להביא אלפי בדיקות, הרב קניאבסקי עודד אותנו לזה. זאת אומרת, הרב קניאבסקי לא נגד בדיקות. הרב קניאבסקי דיבר על דברים מאוד מאוד נקודתיים. מדובר על ישיבות שנכנסו בראש חודש של לול לקפסולה, היינו לישיבה, ננעלו, ולא אמורים לצאת בארבע ימים. אוקיי, נכון. לא בארבע ימים. עכשיו אומר הרב, בין כה וכה לא מדובר פה באנשים מבוגרים. רובם עוברים את הבדיקות האלה, אם הם, גם אם נדבקו, עוברים את זה בצורה חלקה, ולפעמים אפילו לא מרגישים. כמעט כולם עברו בדיקות לפני כן, שלפני שנכנסו זה היה כללים. אז מדובר פה על בדיקה שנייה שמשרד הבריאות רוצה לאנשים שלהדביקו בחוץ. אז אולי הפרויקטור לא הבין את העניין? יכול להיות, אנחנו לא מסכים. אתה מבין את הכעס מול הפרויקטור גמזו? כלומר, אנחנו רואים ביקורת חריפה של הציבור החרדי נגד פרויקטור הקורונה, שאומרים שהוא מחפש קורבן, והקורבן זה כנראה הכי נוח, הציבור החרדי. אני לא הולך לבקר ולדבר על קורבנות או לא. אני כן בא להגיד שהפרויקטור, אתה יודע, יש גם כן, יש גם להגיד, צריך לתך להגיד. הפרויקטור עשה, אמר מעשים מסיבה על אומן, הפרויקטור דיבר לא יפה על גדול הדור. יש גם כדרך איך להגיד, בעיקר שאתה רוצה לקנות אמון ולרחוש אמון מסיבור, שגם ככה מרגיש מאוד מאוד כעוס וכאוב, וסגרים עליו וכו' וכו'. אז גם אם רוצים להגיד, צריך לתך להגיד. תהיה חכם, אבל גם צודק, אבל גם חכם. זה הביקורת שלי עליו. טוב, תודה רבה. ושמחה שיהיה. טוב, צריך להגיד, גם פרויקטור הקורונה, רוני גמזו, נכנס לתפקיד, בעיקר כדי להעלות את האמון של הציבור. חלוטין, וכל כך מלא אמון של ציבור, בצורה ברורה. טוב. תודה רבה. תודה, בשמחה היום. טוב, אז אנחנו כאן ממשיכים להישאר בבני ברק, ואנחנו בהמשך נביא לכם את הקולות גם מהציבור עצמו, ששוב, סוער בעקבות העלייה בנתונים, וגם הדברים של רוני גמזו נגד מנהיג ידו, הרב קניאבסקי. כמובן, תודה רבה איתי בלומנטל מבני ברק על העדכונים האלה, כמובן.